more alarming coronavirus numbers are coming out of Italy. זה התחיל רק לפני שלושה חודשים בכל. הייתה התפרצות של דלקת ריאות בעיר ואן שבסין, ב-15 בדצמבר. תבינו, לפני שלושה חודשים היו רק 27 חולים, כלום. בסין, שהיא 1.5 מיליארד איש. לאחר שלושה חודשים, היום, בכל יום מתווספים בעולם עוד 10,000 חולים. בכל יממה נוספים עוד בעולם 10,000, תבינו איזה קצב. לישראל זה הגיע לאחרונה. ב-21 בפברואר הגיע נגיף הקורונה הראשון לישראל, שנוסעים ישראלים מספינת דיימונד פרינסס שבו לארץ. תבינו עד כמה זה קצר, אז תבינו עד כמה זה קשה, עד כמה זה מאיים. כתוב בגמרא יבמות סמך ג', אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. כלומר, כשיש צרות אי שם בכדור הארץ, זה הכל בגלל עם ישראל, למען עם ישראל, שיחזרו בתשובה. והגמרא מביאה על כך ראיה מפסוק בנביא צפניה. הכרתי גויים, אתם שומעים, לפעמים יש טרגדיה, עם שלם נמחק, הכרתי גויים. נשמו פינותם, החרבתי חוצותם. כל זאת למה? אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. כלומר, הקדוש ברוך הוא משתמש בהם כשק חבטות, כדי להפגין עד איפה עצומה מידת הדין, כדי שאנחנו, בניו, חביביו, עמו הנבחר, נסיק מסקנות. היינו שצריכים לקבל מזה יראת שמיים, כי הרי הפורענות בעולם היא מן השמיים, ואנו מאמינים בני מאמינים, ואם מן השמיים יש פורענות, רואים שיש השגחה. כפי הנראה שיש איזה חטא, ועל החטא באה הפורענות. כלומר, על אותה אומה אי שם יש איזה חטא, יש איזה קטרוג. ואותה אומה, אותה מדינה מקבלת עונש, כדי שאנחנו נבין מה יכול להיות צפוי לנו. לכן המגפה התחילה שם מסין, שם לא מאמינים בבורא עולם. הדת הסינית, אין דבר כזה הדת הסינית למעשה. לא מאמינה בכלום. לא כמו הודו או אחרים, ואני לא נכנס לפרט את ההבדלים. אבל היא מרמזת לנו. לנו. והנה בואו ותראו. בעליל. כתוב, גדולה עשרת הטבעת יותר ממחת נביאים שעמדו להם לישראל. כשאחשוורוש הסיר את הטבעת ונתן לאמן לחתום, לשמיד, להרוג ולאבד, כולם חזרו בתשובה. ואילו לפני כן, מאות שנים, כאלף שנה, עמדו נביאים עד בלי סוף, כפליים כיוצאי מצרים, והזהירו והוכיחו את ישראל, לא עזר כלום. אבל הנה, הם ראו את המוות מול העיניים. זה מה שקורה גם כאן. מי שעיניים לא יראה. אמרו חז"ל, אם משמרים שתי שבתות, מיד נגלים. אני לא מאמין שאלוהים נגד זה. אני באמת לא מאמין שאלוהים שרוצה בסך הכל עולם טוב. בואו ותראו מה הדבר הראשון שאסרו כאן. במדינה, ולא מנימוקי דעת, לא מנימוקי אמונה, סגרה את כל מגרשי הכדורגל בשבת. הלא אם הייתה באה דרישה כזאת מצד אחרת, חרדים, הייתה כאן מלחמת אזרחים. לא, הם, מהסיבות של הקורונה, אין חילולי שבת. כמה שחקנים משחקים, זה לא פרסיה. ושחקנים גם לא עוברים על חילול שבת, מה שרצים בדשא זה לא פסיק רסה ולא ניחל. מי זה החילול שבת? זה מאות אלפי מכוניות. אין. זה לא הספיק. המשיכו הלאה, ואמרו בצבא, הרמטכ"ל הוציא פקודה, אסור לגוי אחד בשני. מה מבין, יבין. צריכים לשמור על צניעות בצבא, ועל כורחם.
לא מימד בורא עולם, מימד קורונה. זה לא הספיק. לפני כמה ימים סגרו את כל בתי הספר. לא מימד בורא עולם, מימד הקורונה. כבר לא מלמדים כפירה, נגמר. אותה תומה נורא שמלמדים שאין בורא לעולם ואין דין ואין דיין ויש דרווין ונוצר מקוף והעולם נוצר במקרה, איפה? ולא מרשים ללמד אופציה שנייה. פעם הלך ידידי, רבי מרדכי ארנון, לבג"ץ, שהילדים שלו בית ספר חילוני, הוא חזר בתשובה. והוא טען בבג"ץ שיתנו אופציה שנייה, עמדו, זאת תורת האבולוציה והכפירה, זאת תורת האמונה והיהדות. לא הסכימו. אין חופש דיבור, אין חופש חשיבה, אין כלום. יש פנאטיזם חילוני, נסגר כל הבת הספר. תראו לכם את איפה הדבר קשה, בכל העולם מושבתים היום, היום, מחר יהיו יותר. 300 מיליון תלמידים. דאגו. זה לא הספיק, עכשיו השביתו את כל הספורט, גם לא 11 שחקנים, גם לא שום ספורט שהוא, שבת אין כלום. זה לא הספיק. מוצא שבת, ראש הממשלה הודיע סגירת כל הדיסקוטקים, כל המועדונים, כל מקומות הבילוי, כל הפריצות, הכל נסגר. מישהו יכול להיות בדעתו שזה ספק, שזה במקרה? צעד אחר צעד. הכל בא לרמז, כמו שאמר הברית לנו, מפני שכמה שאנחנו נתחזק יותר באמונה, בהבנה של יש דין ודיין, ככה זה ישפיע עליהם ברצונם ושלא ברצונם. ובאותה מידה, כמו ששואלים את הרופא אילו תסמינים ומה לעשות, היו שואלים אותנו. אותנו מי זה? את התורה הקדושה, הגדולי הדור. על מה זה בא? כשבא הנביא יונה לגוי, למלך נינווה, אמר לו עוד 40 יום ונינווה נהפכת, מיד כולם האמינו לו, קומש ושמעו בקולו, כולם תקנו את מעשיהם. ואמרו חז"ל, וירא השם את מעשיהם, לא את דיבוריהם, ומיד התבטלה הגזרה. ולא הראיתי לכם דברים ברורים. בכל העולם מתים, איך זה שכאן לא מת אפילו אחד? זה מקרה? ודאי שלא. ולכן שוב הישראל עד השם אלוקיך צועק הנביא, כי חשלת בעווניך, כי חו עמכם דברים ושובו אל השם. כי אם אנחנו לא נעשה בטוב, בידו הכל. שלוש מדינות חזקות בעולם, רוסיה, ארצות הברית וסין, אלה שלושת האימפריות בימינו, והנה שלושתן עומדות חדלות אונים, אין לה אף אחד כוח. על העוצמה הכלכלית של סין אין לתאר, כל העולם עומד עליה, ופתאום בבת אחד הכל נסגר. מישהו יכל לעשות את זה? גם אם ארצות הברית ורוסיה היו חוברות יחדיו כנגד סין, לא יכולים לעשות את זה. אבל הוא יכול. הוא אחד ואין שני. והוא שלח לנו יצור כזה קטן שלא רואים אותו אפילו במיקרוסקופ. מה שראיתי לכם תמונה זה מיקרוסקופ אלקטרוני. זה לא מיקרוסקופ שאתה רואה בעיניים. וכל האנושות עומדת ככה. הם טוענים שבמקרה הטוב ביותר, אם אתם יכולים למצוא חיסון, זה ייקח בין 12 ל-18 חודש. ואז מי יודע מי יישאר בכלל בעולם בקצב הזה. אשר בידו נפש כל חי ורוח כל בשר איש. זה מה שהנביא צועק, אותי לא תירנו משם. כל זה בא להפנים בנו בצורה רציונלית, יראת שמיים. הכל מודים שלא היה כזה אירוע בתולדות האנושות. והכל במהירות הבזק. בהתחלה נשיא ארצות הברית זלזל בזה, עכשיו הוא דיבר אחרת, עכשיו הוא עבר בדיקה בעצמו. עכשיו ארצות הברית כל יום ויום ממש מצב קשה בכל ארצות הברית.
הארץ הגדולה. וארץ אחר ארץ מתחילים לעשות כמו שכאן, עוצר. אולי זה יעזור. והאמת שזה לא יכול לעזור. לא יכול לעזור. ולכן נחפשה דרכנו ונחקורה, כמו שכתב רב חיים, שיהיה בריא. כמו שאמר הרב אדלשטיין, נחפשה דרכנו ונחקורה. וכל אחד מאיתנו צריך להתחזק. וכשאנחנו נתחזק, כמו להתחזקו כל אחינו. גם בלי סמינרים, גם בלי הרצאות, בלי גישה פרונטלית, אלא מתוך הלב. כי כל ישראל אחד הם. לכן ננצל את הזמן הזה עד רבה, להרבות תורה, להרבות עירה, להרבות מוסר, ובראש ראשונה להרבות בתפילה. להרבות בתפילה. כי כמו שראינו, 100 ברכות ביום, בזמן דוד המלך שהוא תיקן את זה. כתוב בגמרא, שכחו את התקנה של משה. ואז הייתה מגיפה, ודוד ניצל להציל ולא הצליח, עד שאמרו לו מן השמיים, תחזרו לעשות 100 ברכות ביום, ואז תיגמר המגיפה, וכך היה. לכן נתעמת בכל הכלים העומדים בידינו, להגן על כל עם ישראל, על כל מדינת ישראל, על כל אחד מישראל, שבורא עולם יחוש ויקיים בנו את מה שאנחנו מצפים, את מה שאנחנו רואים בעליל שמתרחש, רואים בעליל. כי כתוב בספרים, לפני שיבוא המשיח יהיה דבר גדול על אומות העולם. דבר גדול. ואני לא אכנס לזה מקוצר הזמן. שישלח לנו את משיח צדקנו ונזכה גאולת עולם, ועוד בפסח של השנה הזאת, בפסח נזכה כולנו לאכול מן הזבחים ונפסחים ולראות בבניין בית המקדש ובביאת משיח צדקנו, אמן.